אביי, היה יתום. למה קוראים לו אביי, אתה לא יודע? למה קוראים לו אביי? אשר בך ירוחם יתום. אביי זה ראשי תיבות. אשר בכו ירוחם יוסף. אשר בכו? ירוחם יוסף. זאת אומרת, הוא היה בכלל יתום. יתום, הוא גדל אצל רבי, הוא גדל אותו, רבי גדל אותו. הוא אומר, תמיד אומר רבי, כל מילי עשיתי כמו רבי. חוץ משלוש דברים לא עשיתי כמו. זאת אומרת, רבי גידל את רבי. את אביי. כן, בטח. אתה חושב שם הוא שלח אותו, הוא גידל אותו. אביי הסתובב בבית שלו. הבן שלו. הבן שלו. כן, הוא גידל אותו. למעשה, אז עכשיו אביי מספר שהוא יצא מהבית של רבי. שוויה, שוויה. זאת אומרת, בפורים. בדרך לבית של מורי ברמר לתת משלח מונס. כן, והוא היה שוויה. הוא אכל טוב? הוא אומר, לא יכול לאכול. נו. כי מתי לא עושה מתי שהגעתי למורי ברמר, קריבו לי, הביאו לי שיטים צועה, דשיטים מן הגדירה. שיטים צלחות של 60 מן הגדירות. הרב ישמן כבר... הבלוטות רק שלי מתחילות לעבוד. אני גם יודע. אחרי שיצא צביה, נביא לו 60 צלחות, ואחלה בו, הוא אכלתי שיטים פלוגה, הוא אכל. 60 חתיכות. 60 חתיכות. ובישו לבשרי זה, אבקורו לצלי קידו. המנה האחרונה הייתה אצלי קידו, ובואי אלה מייחס צוי הבשרי, רציתי לאכול גם את הצלחת. לא, הוא אומר את כל הקערה. את הקערה, אני מדבר, את הצלחת. את הצלחת עצמו. הצלחת עצמו רצה לאכול. 60, יצא מרבי סביה ועוד 60. רגע, הבאי היה שמן? לא. מעניין, היה לו תאבון טוב. אבל אל תשכח בכמה היה חי. שכחת את הבאי? הבאי היה חי 40. בייסאילי. בית מוקדם. בייסאילי. אתה אל תשכח. כן, כן. אומר אביי, אנו דאמרים, מה שאנשים אומרים, קופין עניה ולא יודע. מה זה קופין עניה? שאני לא יודע שהוא עצמו, שהוא רעב. עד כדי ככה, לא יודע. למה, הוא היה עני? הוא היה כנראה יתום, אצל רבי. נבח. הנה מה, רב חלפסי משכיח. כמו שאומרים, לדבר טוב תמיד יש עוד מקום. זה מה שאומר. כמו שאומרים, זה גלידה טובה, אחרי זה ארוחה טובה. יש מקום טוב. רב חלפסים יש חייך. די. סיפור אחד.